מתי? מהטקס? טקס עלייה סגורה. כן. כל התנ"ך כתוב על המגולה הזאת? דבר המצווה של יונתן, תראו, אתם צריכים לעזור לי שהוא לא יתרגש. אתה פה איתי? בטוח? הנה מה טוב ומה נעים של אחים
מקר ליבך ניגון שאנחנו מתחילים איתו כמעט כל תפילה, בשונה מצו הלך נפשי שהתחלנו איתו. הצטרפו אליי. לה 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 חמוד, אני צריכה להתחלף איתך, בוא נעשה אז אני אזמין את ההורים ואת שתי הסבתות לחסות את הילד פעם ראשונה בתל-אביב. בוא נעשה. הזמינו אותך, באתי, הזמינו אותך לחסות את הילד. לא, רק לחסות את הילד בתל-אביב. שימו עליו את כל הידיים שלכם. שתי ידיים. ותחזרו אחריי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. קחו חצי דקה למחשבות ביניכם לבין עצמכם. כל הברכות שאתם רוצים שילווה את הילד הזה מעתה ועד עולם. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. שים שלום טובה עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך. שים שלום טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל עמך. אתם יכולים לנשק אותו והוא אתכם לדעתי זה יהיה בעייתי, אבל הוא עושה אותו, זה יכול ללכת. יונתן, לא קרה שום דבר. אתה נשקת אותם, יונתן? לא נעים, אתה אומר, מה, אין כולם? ראש הנקרא. אנחנו מודים לאדון עולם בניגון של אדון עולם בלחן של עוזי חיטמן. אדון עולם שהוא יתתן ואחרי ככלות הכל
אחד הניגונים זה ידיד נפש במנגינה הקלאסית, לא של בתי הכנסת, אלא של חווה אלברשטיין. ידיד נפש הרחמה, ידיד נפש הרחמה,
יוצא לאור. מכירים? אהוד בנאי. כי לי זה מוזיקה, לא שאני זר לה, אבל בקולות האלה אני פחות טוב. אבל אתם חייבים לשיר איתנו, כן? אבל חייבים פה לשיר. בגלל זה לא גבוה מדי? מתחיל כאן אשא עיניי להרים, עיניים יבוא עזרי, עזרי מאיש. מכיר מנגינה אחרת? God.
הללויה, הללויה, תציל צלי שמיים. זה מבקרים ביחד. הללויה, הללויה, תציל צלי תרועה. כל הנשמה תהליה. הללויה, כל הנשמה לא אחרון, יש לי עוד הרבה. נדמה לך. למה אתה מחכה? לסוכריות? לא תצליח. סמוך עליי שלא תצליח. פתחו את השער. עבור תעבור בו מלשבת זר. אבא ואמא ואח ואחות חתן וחלה במרכבת קלה ואת השער פתחו מחר. עבור תעבור בו שושלת זהב. סבא וסבתא ודוד ודודה מוכנים ונינים במרכבת נינים. ואת השער פתחו מחר. עבור תעבור בו שושלת זהב. הדס ותפוח ודבש וקינוח יגיד תהלה על מלאכת צרות. ואת השער פתחו אין שמחה שבה ירושלים לא עולה על ראש שמחתנו בכל אופן ובכל צורה. שבחי ירושלים. שבחי ירושלים את אדוני. הללי אלוהי ציון. בכי ירושלים
דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך ישראל חי לפני הוצאת ספר תורה שרים שיר שחובר במאה ה-13 באשכנז על ידי רבי יהודה החסיד. זה מה שנקרא שרשרת דורות. הוא חיבר את זה אז, אנחנו שרים את זה עד היום. השיר שר את זה יונתן שר, אני עונה לו, אבל הוא יכול לשיר את הכל לבד. אז יהיו קטעים שאני אתן לו להיות סולו בודד. מתחילים? תקשיב, זה נגמר עוד מעט. אתה רוצה למשוך את זה כמה שיותר זמן? אתה רוצה שהם יישארו פה עד מפנים? עד מחר. תראו, הוא לא רוצה לאבד כל רגע. הוא אמר לי הבוקר, כי הייתי אצלו הבוקר, אפשר לעצור את הזמן. טוב לך פה? זה הכי חשוב. אז מגיע לו מחיאות כפיים. בשמך אכבד בשירי ידידות. אספתך ולא ראיתיך, אדמך חנך ולא ידעתיך, ביד נביאך וסוד עבדיך, דימית דרכי בודדיך, גדולתך וגבורתך, כינו לתוקף פעולתך. דימו אותך ולא כפישך, וישבוך לפי מעשיך. ימשילו חברו חזיונות, אינך אחד בכל דמיונות. ויחזו בך זקנה ובחרות, ושיער ראשך בשיבה ושחרות. זקנה ביום דין ובחרות ביום קרב, כאיש מלחמות ידיו לא רב. חבש כובע ישוע בראשו, הושיע לו ימינו זרוע קודשו. תלה לירות ראשו נמלה, וקבוצותיו רסיסי לילה. בי כי חפץ בי, והוא יהיה לי לתרץ בי. כתם תרפז דמות ראשו, וחקל מצח קודשו. לכן ולכבוד צבי תפארה, ומתו לא יתרעתה. מחלפות ראשו כי בימי בחורות, קבוצותיו טלטלים שחורות. והצדק צבי תפארתו, יעלנה על אור שמחתו. סגולתו טיביתו עטרת, וצניף מלוכה צבי תפארת. עמוסים נשאה מטרת תנדם, מאשר יעקב בעיניו כנדם. פרו עליי ופרי עליו, וקרוב אליי וקורי אליו. צר ואדום לבושו אדום, פורט בדרכו בבואו מעיניו. קשר תפילין הראה לעיניו, תמונת אדוני לנגד עיניו. רוצה בעמו ענבים יפאר, יושב תהילות במליפאר. ראש ברכה אמת קורא מראש, דור ודור, המדור שחד ראש. שיטמון שירי נעליך ורינתי תקרא בלך. תהילתי תלבוש חטרת, ותפילתי תיכון כתורת.
תיכר שירת רעש בעיניך, כשיר יושר על קורבניך. ברכתי תעלה לראש משביר מחולל ומוליד צדיק אביר. תתננה לראש ואותה מאחריך תפסמים ראש. יערב נא שיחי עליך, כי נפשי תרוג אליך. מי ימלא גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. אנחנו עוברים לשלב של הוצאת ספר תורה, אז מפאת כבודה של תורה, אנא קומו. לצורך הוצאת ספר התורה, לפתיחת ההיכל, אני רוצה את יונתן, את אורי ועינה, שבואו לפתוח איתי עיינה, סליחה, הם יפתחו ואנחנו נאמר כמה דברים, ואז אנחנו נעשה את הוצאת ספר התורה עצמה. ויהי בנס אהרון ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. אתה ועודך אלוהי הרוממך, אלי אתה ועודך אלוהי הרוממך, אלי אתה ועודך אלוהי הרוממך. עדו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסד. עדו לאדוני כי טוב, כי לצורך העברת הספרים אני רוצה את סבתא בתיה, סבתא ציפי, דדי, נועה, יפתח, יונתן, בואו תעמדו פה. כי מה אנחנו מציינים בעצם שמשה נתן תורה, שמשה קיבל תורה מסיני, הוא העביר אותה מדור לדור, ככה היא מגיעה עד ליונתן ברגע הזה. לאחר שהיא תעבור, עד שתגיע ליונתן, הוא יעבור ביניכם, אפשר לנשק גם את התורה וגם את יונתן. התורה מתחילה באות ב' ומסתיימת באות ל', משמע קיבלנו לב. יונתן, תאמינו לי, זה לב אחד גדול. טעיתי יונתן? הוא כבר לא יודע, רק בוא נסיים.
עזרו כמה סימנים כבולים. לא הבנתי. כן. לשבועות בהתחלה. שיחקו צעירים נגד צעירים פנדל. הדוב מיכה. בוא. בלי ניקוד מיכה. זה עם ניקוד או בלי ניקוד? ויפתח הוא קרא עם ניקוד, הנה כותבים ניקוד. שמע ישראל. שמע ישראל לקולות מסביב. שמע ישראל ועולה יבוא יום. אל תאטום על אוזניך ולבך לא. שמע ילדים וילדות. שמע את הנחת השדות. כך תשמע איך לפתע ייפתח שער בצלצול מוכר. כך תראה איך מלילה יעלה שחר ואיתו מחר. שמע ישראל לקולות מסביב. שמע ישראל ותראה את הקולות. אני מוכרח לסתות ולספר לכם סיפור קטן. כתוב פה, כה תשמע איך לפתע ייפתח שער. כשאבא שלך היה חייל צעיר, יום אחד בשתיים לפנות בוקר בלילה, דפיקות בדלת. מי דופק? מי יורד? מי זה? פתח! מי זה? אני לא פותח. מי זה? פתח! אל תגיד לי מי אתה. בקיצור, אחרי זה דו שיח כזה, מי אתה? פתח, אני לא פותח, אני ניגש לחלון, מסתכל, זה לא יפתח. זה דואט ידוע, זכור, כבר 30 שנה. אנחנו קוראים השבת הזאת בפרשת מסור שעוסקת בתחילת המסורת של בני ישראל או המשך המסורת של בני ישראל אחרי שהמשכן כבר עומד. אבל ברגע האחרון אלוהים עוד יש דיאלוג איתם על כל מיני זווים ובעייתיים שנמצאים בתוכם כדי לתאר את המחנה עד תום ולהוציא אותם החוצה. בפרשה הזאת אלוהים מצווה את משמרות הכהונה בברכת הכהנים, ועל כך המפרשים שואלים כי במעמד הר סיני בשלב הראשון אין עדיין כהונה, כי בכל מקום אני נמצא ואני לא צריך מתווכים, והרי פתאום יש מעמד שלם של כהונה, אבל בסוף הברכה אחרי שאלוהים מבין שיש לו מעמד חדש, חלקו הוא יצר אותו, הוא אומר ובשמי אברכם, משמע, כל מה שאתם עושים זה אני. משמע שברכת הכהונה זה בעצם אמירתו של האלוהים לבני האדם. אז אנחנו נזמין ראשונים את ההורים לעלות לעלייה ראשונה, ויעזור ויגה ויושיע לכל החוסים. אמן עבור כל אלוהים וכבוד לתורה, יעמדו הורי חתן הבר, מצווה נועה בת דני וציפי ויפתח בן בת יווה ראשונים. קומה קטנית, אחת גדולה שמחברת שלכם. לא, זה לא קטנה.
ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמעו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את נועה בת דני ציפי ואת יפתח בן בתיה בעבור שעלו לכבוד המקום, לכבוד תורה ולכבוד השבת ולכבוד בנם חתן הבר מצווה, ובשכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם עם כל ישראל אחיכם ואחיותיכם, ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את כל יוצאי ארצכם, עיינה ואת אורי ואת ההורים של שניכם, את האחים שלכם, וכל הקהל הזה. בעבור שנוער ויפתח עלו לתורה, לכבוד המקום, לכבוד השבת ולכבוד בנם חתן הבר מצווה, ובשכר זה הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם ועמכם ואחיותיהם, ונאמר אמן. יעמדו שניים בני הדודים ובני הדודות של מי שרוצה, של יונתן. מוזמנים. אור מגיע? הוא בצבא? הוא יפות שלי. בואו אליי לכאן, בואו אליי לכאן. אני חפר. איזה גדול זה, איזה גדול זה. בואו אליי. בואו. רגע, שנייה. צריך עוד אחד. איפה אורי? בוא, מחכים לך, שים כובע על הראש, מה לעשות? תפוס פיקוד על הבני דודים האלה. לוקח לי לתפקיד. בוא, תפוס אותה. רגע, שנייה, אני בוא. תחזרו אחריי. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן, וימשח אותו ויקדש אותו ואת כל כליו ואת המזבח ואת כל כליו, וימשכם ויקדש אותם, ויקריבו נשיאי ישראל להשבית בית אברהם, הם נשיאי המטה, הם העומדים על הפקודים, והביאו קורבנם לפני אדוני. תזרו על הברכה הזו עכשיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את בני הדודים.
בן. ומי זה אמא או אבא? ומה אמא? מי זה אמא שלך? שמתם מי אמר ראשון? שמי את זה, תעשו עם זה סדר אחר כך. איך אוטומטי יצא לו אבא? בת. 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 בן. נועם, בן עמית ותמי. בן תומי ועמית. אורי בן יפתח ונועם. שירה בת מפדלים. יש פה שתי שירות. בת יעל פולי. עיינה בת 6. באבו, שעלו לך למקום לכבוד התורה, לכבוד השבת ולכבוד חתן הבר מצווה ומסחר זה הקדוש ברוך הוא יברככם וישמרכם מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח לכם ברכה והצלחה וכל מעשה ידיכם מעתה ועד עולם עם אחיכם ואחיותיכם כל בית ישראל ונאמר אמן. עכשיו לכו למדוד, לכו תשבו, תתחילו להתכונן לעמדות ירי. יש! יש! בפקודה שלי! אל תדאג, אני שתגע לך, אל תדאג. שכפ"ץ, יונתי. אל תדאג, בסדר. אנחנו... הוא הולך לקרוא את הקטע שלו מהתורה ואז הוא קורא מהנביאים. עמדות הירי שלכם צריכות להיות רק בכוננות, לא לירי עכשיו. תראו מה הולך שם. עוד 2 דקות. ידין. מה עשית? כמה לקח? למה? תגידי אחד. 2. סיימנו עם החלוקות ירי? כן, קצת. כן, אתם מוכנים? שירה. אני צריך... אני צריך 4 איש. אני צריך 4 איש שיפרסו קופה מעל ראשו של הילד. לא רצתה לחלק. תני לי. בגלל אתה. אילן ורועי. תיגשו להרים אותה מעל יונתן. רועי, גם אתה, תיגש להרים. אותה מעל יונתן. בואו קצת מישהו אחר, תחכו איתו. תהיה בו את זה הגבוה. תהיה את זה הגבוה. אני התלתי. יא המון, חתן הבר מצווה. יונתן בן נועם יפתח. איי לי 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 לי
מה? איך שהיא ענה, מה שם זאת עמדה טובה. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. כל הבקר לעולה, 12 פרים אלים, 12 כבשים בני שנה, 12 ומנחתם, ושעירי עזים 12 לחטאת, וכל הבקר זבח השלמים, 24 פרים אלים, 60 עתודים, 60 כבשים בני שנה, 60. זאת חנוכת המזבח אחרי משך אותו, ובבוא משה לו אל מועד לדבר איתו, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות מבין שני הקירובים, וידבר אליו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. הוא עובר כרגע להפטרה שלו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. אמן. ויהי איש אחד מצריה ממשפחת הדנית ושמו מנוח, ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך אדוני אל האישה ויאמר אליה, הנה את עקרה ולא יולדת, ויריס ויולדת בן, ואת תשמרינה ואת תשתי יין ושכר, ואת תאכלי כל טמא, כי הנה חרב ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחלוש את ישראל מיד פלישתים. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור, איש האלוהים בא אליי, ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד, ולא שאלתיהו מי זה הוא, ואת שמו לא יגיד לי. ויאמר לי, הנה חרב ויולדת בן, ואתה אל תשתי יין ושכר, ואת תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויתר מנוח אל אדוני, ויאמר בי אדוני איש אלוהים אשר שלחת, יבוא נא עוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד. וישמע אלוהים בקול מנוח, ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה, והיא יושבת בשדה, ומנוח אישה אין עמה. ותמהר האישה ותרץ ותגד לאישה לאמור, ותאמר אליו, הנה נראה אליי האיש אשר בא ביום אליי. ויקם בהלך מנוח אחרי אשתו, ויבוא אל האיש, ויאמר לו, אתה האיש אשר דיברת אל האישה? ויאמר אני. ויאמר מנוח, אתה יבוא דבריך, מה יהיה משפט הנער ומעשהו? ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, בכל אשר אמרתי לאישה תשמר, בכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל, ועינו שחר אל תשת, וכל טומאה אל תאכל, כל אשר ציוויתי תשמור. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, נעצרנה נערך ונעשה לפניך גדי עזים. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, אם תעצרני לא אוכל בלחמך, ואם תעשה עולה לאדוני תעלנה כי לא ידע מנוח, כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, מה שמך? כי יבוא דבריך וכיבדוך. ויאמר לו מלאך אדוני, למה זה תשאל לשמי והוא בילי?
ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על הצור לאדוני ומפלה לעשות ומנוח באשתו רואים ויעלות עליו מעל המזבח השמיימה ויעל מלאך אדוני בלב המזבח ומנוח באשתו רואים ויפלו על פניהם ארצה ולא יסף עוד מלאך אדוני לא ראה את מנוח ואל אשתו אז ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא ויאמר מנוח אל אשתו עוד נמות כי אלוהים ראינו ותאמר לו אשתו לו חפץ אדוני להמיתנו לא לקח מאיתנו עולה ומנחה ולא הראינו את כל אלה וכעת לא השמיענו כזאת ותלד האישה בן ותקרא את שמו שמשון ויגדל הנער ויברכהו אדוני ותחל רוח אדוני לפעמו במחנה דן בין צורה ובין אשתאול שידור חוזר. אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ועושה המדבר והמקיים כל דבריו אמת בצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישובך כי אין מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו לכם על ציון כי בית חיינו ולעלובת נפש משיח במרב ימינו ברוך אתה אדוני ושמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו ואליהו הנביא עבדך ובמלכות בדוד משיחך במהרה יבוא ויגיע ליבנו על כיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכוון מרוב לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת
לא סיימת? יוני, יש לך כאן. מישהו לא רחם עליו. אני בהיריון. מי עשה את זה? לא יודע. למישהו מהצד טוב, יונתן, יש לו מה להגיד לכם? יונתי, אני אביא לך קרע. בסדר, זה לא קרה. בני משפחה, אורחים וחברים שלנו, עליתי לפניכם כעת לתורה בפרשת נשוא של ספר במדבר, פרשה שמוכיחה לעשות בנשות בני ישראל במדבר. הפרשה הזאת מייצגת בעיניי את ההתגייסות של עם ישראל למען מטרה משותפת, וזה הרגע שבו בני ישראל מתגבשים לעם. גם היום עם ישראל מתגבש ומתאחד כדי להגן על מדינתנו ולאפשר את חיינו כאן. ההפטרה מתארת את לידת שמשון ואת ההתגייסות של הוריו לקראת לידתו, וגם הוריי מתגייסים למעני כדי שיהיו לי חיים טובים והם הביאוני עד הלום, והם ימשיכו ללוות אותי בהמשך חיי. כעת עם עלייתי לתורה, אני מצטרף לחברת המבוגרים, וכמבוגר אני שווה בזכויותיי אך גם בחובותיי. הנני מתחייב לאחריות, דאגה לאחי הקטנים ודאגה לאחר בחברה הישראלית, ומתחייב לשמש דוגמה. בטקס זה הנני מצטרף לשרשרת של בני משפחתי אשר עלו לתורה, וכך בין השאר ממשיכם במסורת ובתרבות ישראל. אורי, בואו. לא, את לא רוצה לבוא. אני לא אומר את מה שלא צריך להגיד, אבל יש ברכה אחת שאני כן רוצה לומר. חזרו אחריי, עברנו אותה היום, אבל עכשיו יש לזה תוקף יותר משמעות. עכשיו הוא השתחרר לגמרי, אחרי ששמו באמת בו, שמו בו סימנים, תראו מה הנזקים שסוכריות עושות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, והחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, לזמן הזה, לזמן הזה, לזמן הזה, אתה רוצה להגיד משהו? השתחררת? הכל בסדר? די, זה נגמר, זה... אתה רוצה שהם לא ילכו הביתה? הם לא ילכו כך מהר, יש לו חגיגה גדולה, וזה הדבר הכי יפה, נכון? מה שאתם עושים עכשיו חבר'ה, קמים מהכיסאות. לא, אני לא סיימתי, אל תדאג, באמת עובדים. אחרי זה, הוא יגיד לכם מה אחרי זה, ואני אגיד לכם מה לפני זה. אז בסיום הטקס המרגש ששי עשה כאן, אנחנו נרד להופעה אצלנו בבית. לא צריך לעלות על מכוניות, פשוט לרדת עם השביל, עם הכביש שהולך ליד מגרש הכדורסל. אתם כבר תראו ותגיעו, למכוניות אפשר לחזור אחרי זה. תודה לשי. לפני שאנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, להגיד תודה ליונתן. מגיע לו הרבה מחיאות כפיים. הוא ילד מקסים, להגיד לשני העוזרים בקודש, למיכל ואמיר, מיכל על הגיטרה ואמיר על ולמשפחה הנפלאה שמארחת אתכם, לנועה ויפתח מגיע וגם כן. מה שאתם עושים עכשיו, אתם קמים, עושים מעגל אחד גדול, כיסאות דוחפים עד הסוף, ויונתן במרכז. קדימה.
זה רק דבר אחד, שרק תהיו לי בריאים, כי כל השאר נראה לה. שבת שלום.